כל אנשים שבאים אליי, שאין להם שלום בית. ואני אומר, למה אתה גר לשלום? למה אתה גר לשלום? אמרתי, למה אתה גר לשלום? אבל לא התפללת, זה לא יעזור לך כלום. אז מה אם לא מתה? מה אם לא מתה? יש לך יצרה להעיר הערות ולבקר, לעשות ביקורת וזה. מה יעזור לך? יש לך יצרה, תדע שיש לך יצרה. פלל זה, לא. אדם צריך הולך לבית, צריך לדעת, יש לו יצרה. אנחנו צריך לדעת איזה יצרה יש לו. אז הוא למד, בלי שלמוד, הוא לא יודע לפעמים, לא יודע לפעמים בעצמו לדעת שזה יצרה. לפעמים אדם לא יודע שלא להעיר הערות זה יצרה, הוא חושב שלהעיר זה מצווה. אז ילמד, למדת בגן השלום, אתה יודע. יופי, למדת, עכשיו תתפלל. עכשיו אתה יודע, יש לך יצרה. אז מה יעזר לך שאתה יודע? עכשיו אתה יודע שאתה צריך לבקש מהשם, תעזור לי. יש לי יצרה, תעזור לי. הלב זה תפילה, הלב זה תפילה. ברגע שאין לו תפילה, אז יש לו רק רע בלב שלו. רק רע. אם יש לו תפילה, אז כבר יש לו יצר טוב. הוא מבקש מהשם,